אני מאמין באמונה שלמה שהדברים המרכזיים ביותר, המשמעותיים ביותר, בין אם בשלטון המקומי ובין אם בשלטון הארצי, בניהול המדינה, נקבעים בבית מדרש. אין מקום יותר משמעותי בצפת מאשר בית המדרש שיושב בגמרא ועוסק בשאלות שר וחלב, בשאלות בשפת אמת, או ברבי נחמן, או בכתבי הרב קוק, או בכתבי הארי, או פשוט שבוע, או מה שאתם לומדים. אין דבר יותר משמעותי, אין דבר, זה המצפן של המדינה. זה אין לך דבר יותר משמעותי מזה. זה המצפן של העיר, זה המצפן של צה"ל, זה המצפן של בית המשפט, זה המצפן של העלייה, המצפן של הבנייה, של ההתיישבות של דבר שמרון. אין, אני אומר לכם, אין דבר יותר משמעותי מאשר בית מדרש. אני יודע שכשאדם יושב בתוך מדרש, הוא לא רואה את זה. או אולי הוא רואה את זה חלקית. למה אני יודע? כי אני הייתי שם. גם הייתי בית מדרש. וגם בער לי לקום וללכת ולעשות וזה. והיום אני יודע לייקר כל דקה שהייתי בבית המדרש, ולמדתי, כי אני מבין איך זה חיי עולם. אנחנו אומרים את המשפט הזה, חיי עולם אתה בתוכנו, אומרים אותו. לקח לי עשרות שנים לחיות את המשפט הזה. להבין שמה שלמדתי עכשיו, מה שקראתי בתורה, כן, זה חיי עולם. אפילו לא מבינים את זה, כמה זה חיי עולם. אני אספר לכם סיפורון קטן. בשבוע שעבר היה פה אורי אריאל. אז הוא סיפר ש... אותו יום או יום, כל לא זוכר. היה אצלו איזה איש מסין, עשיר, שהגיע אליו רוצה לשאול כל מיני שאלות. האיש הזה יש לו חברה שנקראת עליבאבא. לא יודע אם כולם מכירים, אני חושב שרובכם לא מכירים. עליבאבא זה אחת החברות הגדולות ביותר בעולם שעוסקת בשיווק אינטרנטי. סין הרי מייצרים הרבה מוצרים בזול, בעולם צריכים הרבה, יש הרבה צריכה, אז הוא פתח אתר אינטרנט, או אתרים כאלה שמשווקים, ושיווק יעיל, מקום מתוקתק, ואתה מזמין היום, ואתה מקבל מחר, ואתה מקבל את זה עם מחיר זול וכו'. שווי החברה, החברה היא 500 מיליארד דולר. זה שווי החברה. אולי החברה העשירה ביותר בעולם, או בין העשירות בעולם. כן, אז זה חצי ביליון. אז הבנה לא חסר לו כלום. לא הוא, לא בנה, לא בני בנה, עצוב כל הדורות. נכון? אז מה הוא בא לפה? אז שאל אותו אורי, אתה משמע באתה. כאילו, מה תקנה מאיתנו? מה באתה לקנות? מה הוא בא לקנות? עגבניות? אנחנו יכולים לייצר עגבניות למיליארד וחצי סינים? לא. לפונים יכולים לייצר לבשלהם? גם לא. מה אנחנו מייצרים? אז הוא אומר לו, אני גם לא בא לקנות ממכם את הפטנטים של ההשקיה, ואת הפטנטים של הדישון. לא זה העניין. אני בא ללמוד את היצירתיות שלכם, את החדשנות שלכם, את הכוח שמניע אתכם. זאת אומרת, אנחנו אומה עתיקה, ואתם אומה עתיקה. אבל רבע מפרס נובל שלכם, לא שלנו. אני רוצה להבין מאיפה זה בא לכם. כשאתה אומר מאיפה זה בא לכם, אז כל אדם פיקח יגיד לכם, מה זאת אומרת? מבית המדרש. מאיפה זה יכול להגיע? רק משם. רק מזה שאתה עוסק בסוגיית שורשון הגחת הפרה, או סוגיית קו ב400, או בהלכות קידושין, או בהלכות זבחים, או בהלכות מנחות. משם זה מגיע.
למה? זה סיבות רוחניות וסיבות פיזיות. ברוחניות, אתה דבק בקדוש ברוך הוא. אם אתה דבק בקדוש ברוך הוא, אז הוא אלוקים חיים, אז גם אתה, יש לך משהו מזה. אתם מדבקים, אתה לומד, אתה דבק, אז זה כמובן צריך ללמוד תורה בקדושה. אבל אתה מתמלא חיות אלוקית. לא משנה מה אתה לומד. עצם הדבקות, זה הדבקות בחיות אלוקית. זה דבר מאוד עצמתי. כשאתה אחר כך מלא חיות אלוקית, לאיפה אתה הולך אחר כך זה משפיע. זה משפיע. אז אם אתה הולך לצבא, אז הכוח החיוני בצבא הישראלי הוא הכוח הזה. יש שם מאבק בצבא, מאבק גדול. איזה כוח השפיע? הכוח הקרן החדשה או כוח בני הישיבות? ברוך השם, בהחלטה של הרמטכ"ל החדש. מובן, הכוח הזה התגבר על הכוח של המועמד השני לרמטכ"ל, שהיה כולו אפוף. במחשבות שמאל. ברוך השם, זה מתגבר, אנחנו בהתמודדות. כוח בית המדרש התגבר. אבל כל התיישבות יהודה ושומרון, מאיפה זה בא? מבית מדרש. כוח הזה מתגבר. אבל בחברה הישראלית גם מתגבר. מי שמסתכל על הבחירות האחרונות, מתגבר. הכוח התורני מתגבר. מאיפה הוא מתגבר? מאיפה הוא צומח? מבית מדרש. אז הסוד הוא, כן בית מדרש, וכן צמיחה, וכן מגע בחיים, אבל צריך לדעת ש... יש כאלה שמערים קצת לחיים. צא לחיים כשאתה בשל, כשאתה מלא תורה, כשהתורה שלך שאתה לומד היום, היא אמורה להצמיח את החיים, להיות חיי עולם. להיות חיי עולם, וזה באמת חיי עולם. להיות חיי עולם, זה... צריך לדעת את זה, זה... סיפר לי פעם איזה חבר, אפילו לא יכול להגיד את שמו, קוראים לו הרב שרגה, הוא אב בית דין לממונות בירושלים. הוא סיפר לי על הדוד שלי, הרב יהודה צדקה, עליו השלום, שהיה גאון, אבל גאון בפשטות, היא פשוט, ראש ישיבת פורת יוסף, שזכה ומתחת ידו צמחו הרבה ראשי ישיבות. אז הוא סיפר לי שהוא היה בגיל 24, משהו כזה, 25, ככה, הרגיש שהוא מיצה כבר בישיבה. אז הוא אומר, בא אליי, הרב צדקה, דוד שלך, ואמר לי, תקשיב, אני מבטיח לך, אתה יושב למד עוד 10 שנים, ואתה תהיה אב בדין לממונות. אבל זה בדיוק היה כך. למדתי 10 שנים, קיבלתי כוח מה... זה היה המשפט ככה, הרגע, המשפט הנכון ברגע הנכון. שבתי עוד 10 שנים, נהייתי אב בדין לממונות, אני שם עד היום. ידי יקר. ככה היה, בדיוק כמו שהוא אמר לי, אבל כאילו, בדיוק על, על השעה, מה שנקרא. זה גאונות, זה חוכמה, אבל זה גם הבנה. זה הבנה גדולה. לראות את העתיד שיכול לצמוח מההווה, לכוון אותו נכון, לתת לו כוח, להצמיח אותו, לבנות אותו עולם. אני רוצה לספר לכם איזה דבר שהוא בעיניי משמעותי, אני מאוד עסוק בו, ואני אתן לכם פשוט דוגמה להבין את הנקודה. אחת הנקודות החשובות ששמעתי גם כן במסגרת הבחירות האחרונות, בא אליי מישהו, הוא אומר לי, אני יכול להגיד את שמו, זאב אלקין, שגם התמודד ראש עיריית ירושלים, ואתה יודע שבחינוך הממלכתי דתי, בין הגן לבין כיתה י' ב', 50% נושרים, חצי נושרים. אתם מתאמים את המשמעות מה זה? כל הגידול שיכול להיות בציבור הדתי-לאומי לא... לא יהיה. כי חצי... זה נגם שיש כאלה שהם חילונים שולחים לגן דתי, אבל בבית ספר... כן. אז הוא אומר, בחינוך חרדי, גם החילונים האלה שבאים לגן דתי, ש"ס, כן,
או חב"ד או משהו כזה, הם משאבים פנימה. אחוז הנשירה בחב"ד או אחוז הנשירה בש"ס, הוא אפסי לעומת אחוז הנשירה בציבור, בציבור דתי. ולמה זה קורה? היה לי בנושא את השיחות עם מנהל החמד הנוכחי והקודם, ושלפניו גם כן, כי במערכת החינוך הממלכתי דתית, הנושא התורני הוא לא המרכזי. הוא קיים, אבל הוא משקלו, להגיד בטל ברוב, אבל הוא מינורי. מינורי. הוא לא המוביל. אם אנחנו הופכים אותו לנושא מוביל במחתי דתי, זה מתהפך. אז זה לא שעושים על זה עבודה. עושים על זה עבודה, אבל כל עבודה שעושים היא לא מספיק. צריכים אנשים חדורים באהבת ישראל, באהבת עם ישראל, ובאהבת כל החלקים בעם ישראל. אבל עם מנוע ענק שצמח בבית מדרש, שהם אלו שיהפכו את מערכת החינוך הדתית. היא כבר ברוך השם עוברת תהליך, ותהליך גדול, ותהליך חזק, ותהליך משפיע ומשמעותי וכו'. אבל לא מספיק. לא מספיק. צריך עוד. צריך עוד עוצמה. עוד עוצמה. עוד עוצמה, וזה התפקיד של כל מי שלומד בבית מדרש, פה ובמקומות אחרים. אני אומר את הדברים האלה כי קודם כל אני חי בתוכם. אתם רואים שאני מדבר איתכם לא בתוך נייר, אלא פשוט בתוך הבטן, בתוך הלב, בתוך הראש, בתוך מה שאני חי בתוכו כל הזמן, כי אני פשוט חי בתוך זה כל הזמן. אבל זה חי בתוך זה שזה לא דבר, זה לא משימה לאיש אחד, זה משימה לבית מדרש, זה משימה לכם, זה משימה לכל הישיבות האחרות. זה לראות את החזון הזה ולחתור אליו. עם ישראל לא הולך בטווחים של שנה, שנתיים. יש טווחים של עשור, טווחים של עשורים. יש פה טווחים שצריך לחולל שינוי. וזה בידיים שלנו. וזה רק מבית מדרש. אם זה לא בא מבית מדרש, זה לא עובד. לצערי הגדול, כל אחד יכול לראות את זה. כל דבר שלא צנח בית מדרש ומחובר לבית מדרש, הוא פשוט שוקע. הוא שוקע. זה לא יאומן, אתה יכול לראות את זה. נו, אחת הדוגמאות אולי זה הליכוד. הליכוד היה, הליכוד ומפלגת העבודה, שני מפלגות, שהיו מאוד ימניות. מאוד ימניות, מאוד ארץ ישראל, מאוד יישוב ארץ. מי המציא את המושג הזה, עבודה עברית? הליכוד המציא אותו? מפלגת העבודה, מה זה מפלגת העבודה? מפלגת העבודה העברית. הם הקימו את ההסתדרות העובדים העבריים בארץ ישראל, כדי לכבוש את העבודה מידי העובדים הערבים, ולא לתת עבודה לעובדים ערבים, רק לעובדים יהודים, ועל זה הם מלחמת העבודה. שמעתם על זה פעם? אחר כך הם הוציאו, ההסתדרות הוציאו את המילה העברים, הסתדרות העובדים בארץ ישראל. למה? איך הם איבדו את העבריות שלהם? כי מה שצמח בתוך תורה, ואיבד את התורה, אז הוא מתייבש. איך הליכוד הפך להיות פתאום המפלגה שמוכרת הכי הרבה את ארץ ישראל? בין אם זה בגין ובין אם זה שרון, או לבני. איך זה יכול להיות? הם היו גדולי לוחמים בעד יישוב הארץ. לבני, אבא שלה היה ידוע. אחד הפייטרים שגדולים ביותר של האצ"ל. איך היא הפכה להיות מנהיגת השמאל? באין חזון, היא פרה עם. איך יכול להיות ששתי ח"כים של התחייה, שהייתה השפיץ ימין, הם אלה שהפכו לעברו להעביר את הסכמי אוסלו שמכר את ארץ ישראל לערבים. כי אנשים בלי תורה, לא רק גם אנשים עם תורה לפעמים הם יכולים לפספס, אבל בלי שיש לך את החיבור על השורשים האלה, זה פשוט מתפרק.
זה לא מתפרק בתיאוריה, מתפרק בפועל. מתפרק בפועל. חי וראי, אני אומר את הדברים האלה כדי שתבינו, שמה שאתם עושים, אגם שזה לא נראה לפעמים מספיק, מתוך כותלי בית המדרש, גודל ועוצמה של מה שקיים, הגודל והעוצמה הוא ענק. הוא ענק, הוא ענק, הוא ענק, הוא ענק, הוא ענק. הוא פשוט ענק. זה הגודל האמיתי, זאת העוצמה האמיתית. ואני באתי לפה רק להודות לכם, על כל יום שאתם יושבים בתוך בית המדרש, כל שאתם יושבים ולומדים, כל שאתם שמשקיעים, במקום לצאת החוצה לביזנס ולהרוויח כסף טוב, אתם מבטרים על העולם הזה, ואתם משקיעים בבית המדרש, כי מתוך ההשקעה שלכם בבית המדרש, עם ישראל שומר על הכיוון הנכון, על הצמיחה הנכונה, על הדרך הנכונה, חזקו וימצו, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלם לכם, על זה אלף אלפים, אלף אלפים. לכן פתחו לי פתח כפתחו של מחט, אפתח לכם פתח כפתחו של עולם, אמן ואמן. כי באמת כאילו, אתה מקבל איזה משל רוח כזה חזק, אבל בסופו של דבר, אתה מגיע לכל סדר, אתה אומר, אם אני אלמד את הגמרא הזאת כן או לא, זה לא בטוח הדבר שישנה אותי. ואיך אני הופך בן אדם יותר חזק מכוח הדבר הזה? כאילו זה משהו שאני נזכר בו בהתחלה, אבל כשאני גם לא יודעת עולם יום, אני צריך איכשהו להאמין בו יותר, להאמין שאני באמת, מה, יש לי חבר, לפני 3 שנים יצא להיות מדריך באיזשהו מוסד, וזהו, הוא עושה שם גדולות, ואני יש פה, אולי אני צריך כבר לצאת, כאילו, איך אני באמת מקבל את המעבר למבט הרחב, את הביטחון, שאם אני עכשיו מתלבט עם עכשיו להתחיל ללמוד עוד מבחן הרבנות, או ללמוד עוד מסכת, או אני משוכנע שהצעד הזה הוא צעד שיהפוך, כאילו, יהפוך את העשייה למה שאופי, יהפוך את כל ה... איך אני כאילו מוריד את זה גם ליום יום, לסדר, לעוד סדר, לשלב שבא בו, בבנן בהמצאה אחרי 7 שנים בישראל, מתלבט עוד שנה, כן, או לא? כל אדם מאיתנו יש לו ייעוד ושליחות. לפעמים הוא רואה אותה, לפעמים הוא לא רואה אותה, אז הוא רואה אותה חלקית, אז אחרים רואים אותה יותר. אדם צריך לדעת להגדיר לעצמו את הייעוד השליחות שלו. בתוך מסגרת הכללית של הייעוד של עם ישראל, ולראות איפה הוא עושה את שלו, ומה הייעוד שלו. יש סיפור ששמעתי אותו על... חם ישועה בן שושן, סיפר אותו הרב בצרי. הוא אומר שפעם חם ישועה למד אותו בישיבה, ואמר לו שהוא רוצה ללכת להתגייס לצבא. הוא אומר, למדנו בישיבה חרדית. הוא למד צבא, איך צבא, פה, אה? אמר לו, איך נמנע אותו הולך לצבא? נשלח אותו לרב אליושיב. טוב, הלכנו לרב אליושיב, ספר חם בצרי, המקובל. הוא אומר, הלכנו לרב אליושיב, אמר לו, יש לנו שאלה, חכם ישועה צריך לצבא. אמר לו, למה? הסביר למה הוא צריך לצבא. הרב חשב, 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 אמר לו, הולך לצבא. נלך. גולה. קיצור, יצאנו מהרב, אומר הרב בצרי, אמרתי בליבי, אולי גם אני טועה. אולי גם אני צריך לצבא. חזרנו לרב אליושיב, אמרתי לרב, אולי גם אני צריך לצבא. הוא לא, אתה נשאר בישיבה. כל אחד לפי הייעוד שלו. וכל אחד לפי התפקיד שלו. אז אם לפעמים רואה את זה בעצמו, לפעמים הוא שומע את זה מרבותיו. אבל זה ברור שכל אחד צריך לדעת בסוף מה כן השליחות שלו בחיים. אז הרב בצר את השליחות שלו, ולחם ישועה את השליחות שלו. אבל... זה שילוב, שילוב. צריך שילוב של... שאדם מה שאדם מרגיש ובוער לו, ומה שהוא שומע מאחרים. שומע מרבותיו. דוגמאות שאני אתן לי, יש עוד כמה דוגמאות כאלה, אני מכיר עוד הרבה דוגמאות כאלה. אני מדייק את השאלה יותר, אם בן אדם שיש לו תחושה שהוא בן אדם של עשייה, בן אדם שהוא תחושה שהוא בן אדם של חינוך. עכשיו הוא אומר, יאללה, אני כבר 5 שנים בישיבה, אני בשיעורה, אני יודע שבסופו של דבר אני אגיע לעשייה ציבורית, אני יודע שאני אגיע לעשייה של חינוך. עכשיו, בוא נתחיל עם זה, כאילו, איך אני בתור איש חינוך, בתור איש של עשייה, מכוון את עצמי, אוקיי, אני רוצה להגיע לעשייה, אבל איך אני מאמין שעוד שנה בישיבה תעשה את העשייה שלי יותר חזקה, יותר תורנית. כאילו, הרבה פעמים התחושה של יאללה, אם זה השליחות שלי, בוא נעשה את זה. כאילו, איך אני בתור בן אדם שיודע שהייעוד שלו הוא לא עכשיו להיות אב בית דין עם אמנות? כאילו...
אתה צריך שמישהו יבוא יגיד לך, כמו הרב צדקה, יבוא אליך הרב יגיד, יגיד לך, זה השליחות שלך, אתה תלמד, תכוון את עצמך בלימוד לשם ותעשה אותה. צריך שיהיה מישהו שיגיד לך, זה כמו, ואתה תראה שזה באמת, זה, תרגיש שזה, הדברים שמחיים אותך, אבל זה ככה. כשאתה מגיע, אני אספר לך, ראית את זה בחוש. אנשים שעשו מתוך ישיבה לחינוך, ולא היו מחוברים אל הקודש, דאחו. פעם היה איזה שר בממשלה, שדאח בממשלה, דאח. והרב אליהו אמר לו, אמר לו בהתחלה, אתה צריך לקבוע חברותה עם רב שלימד איתך. ואני כל פעם הייתי מזכיר לו, אתה זוכר את זה? שם הרב אליהו אמר לך, כן, אין לי זמן וזה. דאח. דאח, דאח ובסוף נפל. ואני אמרתי לו. דאח רוחנית או דאח בפועל? רוחנית, ממלא בפועל. ואני אמרתי לו כל הזמן. אם אתה את הדבר השוכח, זה לא תצליח לעמוד על זה. אז אחרי שהוא נפל, פעם נפגשתי איתו. אמרתי לו, רוצה לעשות קאמבק, מה שנקרא. אמרתי לו, אין לך סיכוי. אם אתה תקלה את זה לא זוכר, אין לך סיכוי. אין סיכוי לשרוד בעולם המעשה. האמיתית, אם אתה רוצה לשמור על רמה, אם אתה לא רוצה לשמור על רמה, זה משהו אחר. זה שאתה מחובר על הקודש, יש לך מנוע גדול, אז יכול להיות שאתה אומר, אני אלך להיות תפקיד חינוכי כזה או אחר, אבל תפקיד חינוכי כזה או אחר, צריך להיות נטוע חזק באדמה, שתתמודד בסוף עם ים של בעיות, ויש בעולם החינוך, יהיה לך כוח לרומם אותם, לתת להם כוח, רוחניות, עוצמה, אמונה, אז גם להיות נטוע חזק, וגם להיות כל הזמן מושקע במים. אנחנו רואים ש... תכלס מי שאמר על הפרסי נובל וזה, תכלס מי שבאמת, זה לא האנשים שיצאים בבית מדרש, מי שהצליח בזה. כן, אבל הם צמחו בבית מדרש. אבותיהם ואבות אבותיהם צמחו בבית מדרש. צורת החשיבה הזאת היא לנדע בית מדרש. צורת החשיבה, זה לא, אפילו לא מסובך להראות איך זה קשור. לא מסובך לראות איך אתה לומד בישיבה, איך אתה לומד במקומות אחרים. סיפר לי איזה חבר, אמר ש... סיפור אמיתי. אומר, פעם היינו בסין. שני חברים. שנסענו. אומר, ויש שם... הם צריכים לנסוע לאיזה מקום ולחזור, כן? וכל תור, היה תור ארוך. וכל תא היו שני, היה מי שמחר כרטיסים והלוך, היה מי שמחר כרטיסים וחזור. סיני. אז הוא אומר, אנשים עמדו בתור הזה, קנו כזה, אחר כך הוא בתור לפני אותו. אמר, באים שם שני ישראלים. מה השיגעון? אתה תמוד בתור הזה, אני אומר בתור הזה. נקנה לך, נקנה שני כרטיסים, נקנה שני כרטיסים. חצי זמן. כולם רואים שאנחנו בא, נצאנו חצי זמן לפני כולם. אמרו, איך זה, איך עשיתי בזה? סבן עליו. וואי, איזה גאונות. מה זה איזה גאונות? כשאתה חושב, אז אתה צוחק. למה אתה מצחיק אותך? כי אתה אומר, רגע, מה, זה... אבל מאיפה למדת את זה? מאיפה למדת לחשוב? איפה אתה לנתח? איפה אתה לפקפק? איפה אתה... לחפש מבטים אחרים. אבל זה לא רק הצד הזה, זה הצד כאילו הלוגיקה. זה לא רק הלוגיקה. נטוע בך אבות אבותיך. אני חושב שתיקח סיני, לא תוכל להפוך אותו ליהודי. מיין תיקח סיני? תלמדת את כל ה... תלמדת את הושס, כמו שלומדים בדרום קוריאה. הם לומדים של הרי גמרא, נכון? כי הם רוצים באמת לאמץ את הגניוס היהודי. זה לא רק זה, זה גם כוח הסגולי. כוח הסגולי, שהוא, כשמפתחים אותו, דרך לימוד תורה, אז הוא צומח. נכון, אז הבית הדרש לא הצמיח. כלומר, אנשים שיצאו הבית הדרש, כמו שהוא אומר, הצמיחו את זה, יצאו כאילו כמה דורות, אבל הבית הדרש דווקא לא הצמיח את זה. כי בית המדרש עד היום לא היה נגע בחיים. בית המדרש לא נגע בחיים, לכן זה לא קיים. כשבית המדרש נוגע בחיים, הוא הכי מצמיח. אתה רואה את זה בצבא, המפגש של בית המדרש עם הצבא, הוא מצמיח את הצבא. המפגש של בית המדרש עם ההתיישבות, הוא מצמיח את ההתיישבות.
כשבית המדרש לא נוגע בעולם המדע, אז הוא לא מצמיח אותו. כשבית המדרש יגע בעולם המדע, הוא מצמיח אותו. תהיו מדענים. הטובים למדע. כן. בהצלחה. תודה רבה.